בוקר טוב חברים, מה שלומכם? היי, התגעגעתי לכם מאוד מאוד מאוד. נשיקות לבוקר, חיבוקים ולבבות. אני אוהבת אתכם. חברים, היום אני רוצה לספר לכם שמתקרב אלינו חג מאוד מיוחד. ונספר לכם, אתם יודעים איך קוראים לחג הזה? לחג קוראים לו ל"ג בעומר. כן, לחג המיוחד שמתקרב אלינו קוראים לו חג ל"ג בעומר. אתם יכולים להגיד איתי? בואו נגיד ביחד עם הידיים. ל"ג בעומר. עוד פעם, מוכנים? יאללה. ל"ג בעומר. כן, ל"ג בעומר. וחברים, אתם יודעים מה מיוחד בחג הזה? מי יודע? מה מיוחד בחג ל"ג בעומר? בחג ל"ג בעומר אנחנו בונים מדורה. כן, חברים, אנחנו בונים מדורה. ומי יודע מה זה מדורה? אני לא שמעתי. מי יודע מה זה מדורה? נכון, מדורה מורכבת בקרשים ובכל מיני ניירות, עיתונים ישנים וכרטונים, נכון? אנחנו מדליקים אש. אבל הילדים מדליקים אש? לא. מי מדליק אש? רק ההורים, נכון? אמא, אבא או סבתא או דוד. ילדים לא מדליקים אש, נכון? זה מסוכן מאוד מאוד מאוד. חכונים. אז המדורה מורכבת מקרשים ומעיתונים ישנים ומקרטונים, נכון? בואו נראה. אנחנו רוצים לראות, אני הבאתי לכם פה קרשים. אתם רואים? אספתי קרשים, ואז אנחנו בונים את המדורה מקרשים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אנחנו לא בונים מדורה בתוך בית, אנחנו לא בונים מדורה בתוך חדר, נכון? מדורה אנחנו בונים רק בחוץ, רק במקום פתוח, נכון? בגלל זה היום אנחנו לא בונים באמת מדורה פה בגן, אנחנו בונים מדורה בכאילו, נכון? כי זה מאוד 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 מסוכן, נכון? אז בואו נראה. המדורה שלנו מורכבת מקרשים. אנחנו שמים את הקרשים, אתם רואים? רגע, נעשה פה קרשים. אפשר לשים את הקרשים בצורה של עיגול. אתם רואים? הנה. אנחנו עושים קרשים בצורה של עיגול. ראיתם? הנה. ואז אנחנו זורקים על הקרשים כל מיני ניירות, עיתונים ישנים, נכון? ואז מדליקים את האש. מי מדליק אש? רק אמא או אבא או סבתא או סבא או דוד. רק בן אדם מבוגר. ילדים מדליקים אש? לא, אסור. אני הבאתי לכם לראות תמונה של מדורה אמיתי. תסתכלו. הנה, זה מדורה אמיתי. אתם רואים את הקרשים ואתם רואים את האש? כן, הבאתי לכם עוד תמונה של עוד מדורה. תראו, תסתכלו. וואו, תראו. ראיתם? איזה אש. וואו. ראיתם? ואתם יודעים מה עושים מסביב למדורה? מה עושים? מה אפשר לעשות? אתם יודעים מה אפשר לעשות? אנחנו יכולים לשבת מסביב למדורה, אבל לא קרוב. רחוק, רחוק, נכון? כי זה מאוד מסוכן. האש מסוכנת, נכון? אז אנחנו מתרחקים, יושבים מסביב, אבל לא מאוד קרוב, נכון? ואז אפשר לשבת עם המשפחה, ואפשר לשבת עם כמה חברים, ואפשר לשיר מסביב למדורה, כן? אפשר לנגן, או בגיטרה, או בטוף, או בחלילית, במה שרוצים.
כן, ואתם יודעים מה עוד אפשר לעשות מסביב למדורה? אפשר להכין אוכל, אפשר להכין תפוחי אדמה. אנחנו לוקחים תפוחי אדמה, עוטפים את התפוחי אדמה בנייר כסף וזורקים, בתוך המדורה. כן, זה מאוד טעים לאכול תפוחי אדמה. ואפשר להכין אפילו חיבוד ילדים. אתם יודעים מה אפשר לשים? אפשר לשים מרשים אלו בשיפוד ולבקש רק מאמא ואבא. אתם לא מחזיקים את השיפוד באש, רק אמא ואבא שמים את השיפוד ככה קרוב לאש, ואז אוכלים. מאוד טעים. חברים, אתם לא מחזיקים את השיפוד צמוד למדורה, רק אמא ואבא, ח"כ מבוגר, נכון? ואז אוכלים, זה מאוד טעים. עכשיו אני רוצה שאתם תסתכלו עוד פעם לאש של המדורה, תסתכלו גם בזה, ובואו נראה, חברים, איזה צבעים אתם רואים באש? איזה צבעים יש? אני אנסה להדליק לכם פה אש. אני אנסה, רק כדי שתראו, במקל קטן, אש קטנה, רק שתראו. בואו נראה אם אני אצליח. ואז, הנה, הצלחתי. אתם רואים? וואו, איזה צבעים. וואו, אני רואה אדום, אני רואה כתום. כן, זהו, אנחנו נכבה את האש. הנה, ואני רואה גם צהוב. אתם רוצים לשיר איתי? יאללה, אנחנו נשיר שיר של הצבעים של באש. אתם יכולים לבקש מאמא ומאבא שיביאו לך דברים בצבע אדום, כתום וצהוב. אלו צבעים יש באש, אלו צבעים לנחש. עולה האדום, בוער הכתום, וצבע צהוב יש באש. עולה האדום, בוער הכתום, וצבע צהוב יש באש. וואו, איזה צבעים יש באש, כן. ואלו צבעים יש באש, אלו צבעים, אלו צבעים לנחש. בואו לנחש. עולה האדום, בוער הכתום, וצבע צהוב יש באש. עולה האדום, בוער הכתום, וצבע צהוב יש באש. קדימה, כל הכבוד. ואלו צבעים יש באש, אלו צבעים, אלו צבעים לנחש. מי יודע? לאדום, בוער הכתום, וצבע צהוב יש באש. כל הכבוד. בולט הכתום, וצבע צהוב יש באש. כל הכבוד. יש. וואו, ראיתם? אלו הצבעים שיש באש. ולפעמים גם אנחנו רואים, גם צבע כחול באש, כן? לפעמים אנחנו גם רואים. אז עכשיו אנחנו כבר יודעים איזה צבעים יש באש. ואנחנו יודעים שאסור להתקרב לאש, נכון? שרק אמא ואבא, או סבתא, או סבא, או דוד, נכון? אתם לא מתקרבים לאש, זה מאוד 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 מסוכן, נכון? ואנחנו יודעים ממה בונים המדורה, שזה מקרשים ועיתונים ישנים. ואנחנו יודעים מה אפשר לעשות מסביב למדורה. אפשר לשבת, לשיר, ואפשר להכין תפוחי אדמה, ואפילו כיבוד, שאפשר להכין שיפודי מרשימלו, שזה הכי טעים, נכון? ואנחנו כבר יודעים, הכרנו שיר אחד, ואני רוצה להכיר לכם עוד שיר אחד שאפשר גם לשיר מסביב למדורה. אתם מוכנים? מי מוכן? מי מוכן? קדימה. אז בואו ניקח כמה צבעים, תיקחו צבעים בבית, ואפשר לנער אותם. קדימה חברים. צהוב,
חברים. קטנה. והאש עולה. וואו. אש עוד פעם. וואו. אש קטנה, קטנה, קטנה. אש קטנה. והאש משתוללת. וואו. כמה צבעים יפים. בצהוב. אש, אש, אש. האש בוערת בכחול. אש, אש, אש. האש בוערת באדום. אש, אש, אש. האש בוערת בכחול. אש, אש, אש. האש בוערת בכל הצבעים. ואש בוערת אהבה. קדימה נשב סביב למדורה ולשיר שירים. בה בה בה. אש בוערת לאהבה. כל הכבוד חברים. וואו איזה כיף. עולה. עוד פעם. קטנה. והאש קטנה. והאש קטנה. כל הכבוד. יפה מאוד חברים. איזה כיף שהייתם איתי. איזה כיף ששרנו שירים ביחד. כן, כל הכבוד. תודה רבה לכולם. ואני מקווה שאנחנו בקרוב נתראה. נכון? אני אוהבת את כולכם, נשיקות אהובים שלי. ביי ביי. חג שמח לכולם.